היי, זאת ניצן, האם אני רוצה להציג לכם משהו חדש שהזמנתי באינטרנט והגיע ככה עכשיו? זה פרויקט לייב של פקי איגינס, אני בטוחה שרובכם שמעתם על זה. בעיקרון השיטה שלה אומרת שצריכים לקחת קלסר, כרטיסיות ככה שהם בגדלים של 4 אינץ' של 6 אינץ' ו-4 אינץ' של 3 אינץ', שמרדפים מחולקים, תמונות ועט, וככה אפשר לעצב אלבומי סקראפבוק בשיטה קצת יותר זריזה, קצת יותר יעילה מבחינת כמות. זה פחות הסקראפבוק המסורתיים, כי אפשר להוסיף את כל הקישוטים ואת כל האלמנטים שעושים בעיצוב עמוד 30 על 30 עם תמונה אחת או שניים. יש פה ככה דוגמה לראות ככה אלבום שעיצבה. הסיבה שאני מראה לכם, אני רוצה גם לחלוק אתכם את הדברים שקניתי, וגם אם מישהי תרצה, אני אראה לכם, קניתי, אני הזמנתי את ה-Jade Edition שלה, זה נקרא Core Kit, זה קיט שיש בו 616 כרטיסיות, שזה המון, הרבה יותר ממה שאני צריכה. ככה מי שעושה את ה-Project Life by the book, מצלם תמונות כל יום, מפתח, ועושים דף לכל שבוע בשנה. וככה אפשר לעשות קלסר לשנה שלמה עם 60, משהו כמו 60 שמרדפים כאלו. וקורקיט של 616 כרטיסיות אמור להספיק לקלסר אחד. אני לא אשתמש בכל זה, וגם אני רוצה לשלב גם מכמות החומרים הגדולה שיש לי בבית. סליחה שנייה. חזרתי, סליחה על ההפרעה. בכל מקרה זה הקיט, אני רוצה קצת לחלוק מה עוד הזמנתי. הזמנתי את הקלסר הזה, שזה קלסר דירינג, כמו שבנראה שזה מקליט, כן, כמו שמוכרים בארץ, זה לא זה. הזמנתי שמרדפים משלושה סוגים. אני הכנסתי כרטיסיות פה בצורה מאוד רמדומלית, מצטערת על השילוב, רק כדי להראות לכם, זה דיזיין ג'י נקרא. שיש בו מקום לשתי תמונות, תמונות או כרטיסיות, שוב פעם אפשר לשלם, שניים לאורך ושניים לרוחב ועוד שניים קטנות, שכאשר חלק מהכרטיסיות הגדולות, איך נראה אותן, יש בהן כבר פס קיפול, כדי שאם יש הרבה מה לכתוב וסיפור ארוך לזה, אפשר גם לשלב אותן. מה שמגניב נגיד בכרטיסיות הגדולות, זה שהעיצוב הזה, נגיד אני נורא אוהבת אותו, יש בצד אחד רוחבי, בצד שני לאורך, אפשר להשתמש בזה או כאן או כאן, איך שרוצים. כמובן שעם תמונות אפשר גם להוסיף קישוטים לכיסים, זאת אומרת יש פה מקום קצת בנפח זה, להוסיף. זה נקרא דיזיין A, זה הכי פופולרי ולדעתי גם הכי נוח, יש פה מקום לארבע תמונות רוחביות ועוד ארבע תמונות יותר קטנות, וזה דיזיין D שיש בו מקום לארבע תמונות לאורך וארבע כרטיסיות לרוחב. מה שעוד קיבלתי, וכמובן שאפשר, מי שעובדת על זה יכולה גם לקחת את הדפים האלו ולחתוך אותם לכרטיסיות, לא חייבים להשתמש בקורקית, אלא אם כן בא לכם לעזור לי להיפטר מהכמות שיש לי. ופה אני זה. דבר נוסף שהזמנתי והגיע זה מעין סימניות כאלו שאפשר לשים בין השמרדפים, ואפשר לעשות נגיד סימניה 12 סימניות, אפשר לעשות סימניה לכל חודש, זה סתם משהו נחמד. זהו, וגם מגיע, מגיע. אפשר לקנות גם עטים שיהודים לפרויקט לייף, הם מגיעים בשלושה אהבים וכל מיני צבעים. אבל לא חובה להשתמש בהם. אפשר לכתוב בכל עת, משפט מאוד חכם. בכל מקרה, לכל, בכרטיסיות הגדולות, הן מתחלקות לשלושה סוגים. יש כרטיסיות שהן רק בצד אחד מודפסות, שהן ככה כתוב פה ייעודי לעמוד הראשון או לעמוד האחרון. יש כאלו 16. יש כרטיסיות שכמו שהראיתי שהן גם אורכיות וגם רוחביות, שאפשר להפוך אותן, שזה רוב הכרטיסיות. הכרטיסיות הגדולות הן נקראות טייטל,
ויש את הכרטיסיות שמגיעות עם הפס פס קיפול, שאפשר באמת לקפל אותם לחצי, והן יכולות לשמש לג'ורנלינג, או פשוט להכניס אותם שלמות. מזה, מאלו מגיעים שלוש מכל עיצוב. ובכרטיסיות הקטנות יש פה 500, מגיעות, פה הצד האחורי לא קשור לצד הקדמי, ומגיעות 10 מכל עיצוב. אני ככה אעבור בזרזות, אני אצרף למטה קישור קישור לסרטון יוטיוב שממש מדפדפים שם בכרטיסיות שאפשר יהיה לראות את העיצובים. בעיקרון אני רוצה למכור מהקורקיט הזה הרבה כרטיסיות, אני באמת לא אשתמש בכל אלו, אני לא צריכה 10 מכל אחת. מי שמעוניין שתפנה אליי בפרטי, אני אשמח להציע כל מיני חבילות, מי שרוצה אחת מכל סוג או רק ספציפיות או כמות מסוימת, אני אשמח למכור את זה במחיר באמת פחות או יותר מה ששילמתי כדי שאני לא אצטרך להחזיק כזה מלאי בבית. אז אני אשמח לשמוע מכם ותודה שצפיתם, להתראות.